אבל לא היה צעד אחד במהלך הקריירה של יוסי, הקריירה הצבאית והאזרחית, שהוא לא הרים טלפון להתייעצות עם אריה. אז אני מזמינה את אריה הבכור לבית מרקוביץ' מורג, אח, חבר ויועץ. חבר'ה, אני אתן לכם דווקא מהקטע הצבאי. יוסי מורג ז"ל היה עלם חמודות משחר נעוריו. ילד קורא ספר, חולם על עולם ומדע, נער שחי בין אח לאחות, וזכה לתשומת ליבנו של אמנו מרגה, שחשבה שהוא יהיה אומן או צייר. לימים גדל והתבגר יוסי, טיפס בסולם המנהיגות בצופים ובנה לעצמו אופי ללא דופי. עקשן לא קטן באילו דברים, לכאן או לכאן, אולם בנפש בריאה והשכל ישר כמובן. בצבא זכה יוסי לשבח על תפקוד מעולה והישגים מצוינים ועל כולו, על כולם תפקודו תחת אש במלחמת יום הכיפורים. יוסי הוסמך לקצונה בתום המלחמה והחל דרכו ברמת המפקדים בצבא. יוסי לא היה שייך לקבוצת יוצרי הבעיות, הוא תמיד השתייך לנבחרת פותרי הבעיות. גם כאן זכה לשבחים על ביצועים והישגים. במלחמת שלום הגליל יוסי מפקד גדוד שריון, טנקים, שנוחת מנחתות על ציר החוף בלבנון, יוסי המג"ד הראשון בטור השריון, מלווה את סיירת צנחנים בדרך לביירות, משמיד אויב ואיומים אחרים. עובדות שנרשמו לזכותו בספרים, סיפורים והישגים. יוסי המשיך להתקדם בצבא וזכה לדרגת אלוף משנה, כשהמוטיב שהכל אפשרי ולכל בעיה יש פתרון מלווים בכל רעיון. לצד צאתו לחיים האזרחיים, יוסי עוסק בפעילות ציבורית לרעת ראש העיר, יונה יהב ואחרים, לטובת העיר חיפה והתושבים. יוני וחנה, רעייתו, הקימו משפחה למופת, בנים מוכשרים, כלות נהדרות ונכדים מתרוצצים. יוסי היא ספר וסייפה, הותיב אחריו מורשת ושירים לעטוף בה את מוקיריו.